הספר הזה, הרגע שקראו לי, הוא ספר מאוד מרגש. גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה הספר, הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה, זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. הספר הזה, הרגע שקראו לי, הוא ספר מאוד מרגש. גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה הספר, הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה, זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. דרך מלך זאת, תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. הספר הזה, הרגע שקראו לי, הוא ספר מאוד מרגש. גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה הספר, הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה, זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. הספר הזה, הרגע שקראו לי, הוא ספר מאוד מרגש. גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה הספר, הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה, זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. דרך מלך זאת, תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. נתיבות, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. ראשית, מחילה כמו שאמרתי על האיחור בעקבות התאונת דרכים שהיינו בפקק בדרך. אני רוצה פה ערב היום ככה לדבר על נושא שקשור לעניינים שלנו. אנחנו רגע לפני כתיבה וחתימה, אנחנו רגע לפני 10 ימי תשובה, אנחנו רגע לפני שהגזר דין שלנו הולך להיגזר, ועל פי גזר הדין הזה כך תראה השנה החדשה. ואומר הרב במקום, אומר, אדם, כדי ששנתו ושנתו תיכתב לו לחיים טובים לו, צריך לדעת שוודאי לו שמידה זו, מידת הצניעות, תהיה קיימת בו ביותר. כך אומר הרב. אומר, אתה רוצה שהשינה שלך והשנה שלך יהיו לך מוצלחים? אתה רוצה שהשינה והשנה יהיו לך טובים? אומר, דע לך שהכל תלוי במידת הצניעות שבך. באמת, אנחנו רואים שאותיות שינה ושנה זה אותם אותיות, רק בשינה יש את היוד. יוד זה אות השם,
איזה אות זאת יוד מא' ב'? אומר הרב, זה האות הקטנה בא' ב'. זה האות הכי קטנה. כמה שהיא יותר קטנה, כמה היא נראה, כמה היא יותר צנועה. כשאתה רואה בן אדם שמקטין את המעשים שלו, מה אתה אומר עליו? איזה צנוע הוא, אה? תראה מה זה, הוא לא מראה את מה שהוא עושה. איזה צנוע הוא? למה אתה אומר עליו צנוע? כי הוא לא מבליט, הוא לא מתבלט, הוא לא רוצה שהשם שלו יהיה בגדול. הוא מצטנע, ככתוב, הצנע לכת עם השם אלוקיך. אתה רוצה להיות עם השם אלוקיך? אתה רוצה להיות מחובר להשם אלוקיך? אתה רוצה שהדיין ייתן לך דין של רחמים וחסד? הצנע לכת איתו. ובכך שנתך ושנתך יהיו לך לנחת, יהיו לך לשלום. אבל מה התנאי? תהיה צנוע. אתה ביום, בראש שנה אתה מתפלל, אבא, למענך אלוקים חיים, זוכרנו, כותבנו, למען מי? אבא, למענך. מה אתה רוצה להגיד לי? שכל מה שאני אעשה זה בשבילך. מה הכוונה? הכוונה, בהומרו, למענך אלוקים חיים, אלא שכל בריאתי וכל חיותי יהיו לשם שמיים, למענך אלוקים חיים. אבא, כל מה שאני רואה, זה מה שאתה אוהב שאני רואה. כל מה שאני עושה, זה מה שאתה אוהב שאני אעשה. אבא, איך שאני מתנהג, זה איך שאתה אוהב שמתנהגים. אבא, מה שאני שומע, זה רק מה שאתה אוהב ששומעים. ובזה מעשיך לשמה, שנאמר, מעשיך לשם שמיים, דינך יהיה דין של חסד. כמה שואלים אותי הרב, ברוך השם, כל חודש לפני הראש שנה, אתה מדבר על מה שקשור לאלול כל הזמן. הרב, תן לנו משהו חדש. אתמול הייתי מול 250-300 איש בטירת הקרמל. אמרתי להם, רבותיי, טירת הקרמל היקרים, טירה. אם יש מעלה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותה יותר מכל המעלות שיש בתורה, זה אנשים צנועים. אם יש מה שהקדוש ברוך הוא הכי שונא בכל הדברים הירודים בתורה והשפלים, זה אנשים שהם לא צנועים. תהיה צנוע, אומר השם. אדם שיש לו בפשט ענווה, הוא נרדם טוב בלילה. אדם שאין בו גאווה, אז הוא לא מדיר שינה מעינה, הוא לא צריך, לא יכול להירדם, לא, פגעו בי, וזה, ואני לא מקבל את זה, זה לא מגיע לי, ומה עשו לי, ואני לא יכול להירדם, לא, אתה גאוותן. אתה גאוותן. לא תהיה לך שינה טובה, לא תהיה לך שינה טובה. לא, אתה גאוותן. לא, זה לא מגיע לי, זה לא מגיע לי. לא מגיע לי, זה גאווה. אתה יכול להגיד, קשה לי. אני מנסה לשרוד. לא פשוט לי. אני מקבל את זה באמונה. אמונה זה להירדם. צניעות זה להירדם. אישה שעכשיו באה לשיעור תורה. יצאה משיעור תורה. אחרי השיעור תורה היא לא הולכת לשום מקום שהוא מעורבב. לאן היא הולכת? הביתה. באה לילדים שלה. היא צריכה ללכת לישון בדאגה, יתפסו אותי, לא יתפסו אותי, אני אסתיר מה עשיתי. איך היא ישנה? כמו מלכה. למה? הייתה צנועה. לא דיברה עם מישהו, לא שלחה הודעה למישהו, לא ישבה בסתר עם מישהו, לא עשתה מעשה עם מישהו, לא הייתה באיזה מסיבה, ראו אותה ויגידו שאתה עם מישהו. מה המעשים שלה היו? צנועים. אדם צנוע, צריך לפחד מה יגידו עליו. אדם עושה מצווה בסתר, צריך לפחד שיגידו שם מצווה בסתר. זה מרים לו. הוא ילך לישון יותר רגוע, ברור. אדם שיש לו גאווה יכול לתת לך 200 שקל, תזכיר את אבא שלי בשיעור. אחרי השיעור עושה לך 100 טלפונים, לא הזכרת את אבא שלי, תחזיר לי את הכסף. ואם הוא לא מתקשר ובקש את הכסף חזרה, המצב שלו עגום עוד יותר. למה? הוא לא הזכיר את אבא שלי. הוא לא הזכיר אותי. איי, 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 תראה מה זה הוריד מני, לא הזכיר אותי. הוא לא נרדם שבוע. הוא יכול להיפטר מחוסר שינה.
ואדם כזה השנה תעבור לו מסכנה. אומר הרב, שנתו ושנתו תלויים במידה צניעותו. הכל תלוי בצניעות שלך. אדם שעובד על הצניעות שבו, אז הוא לא עושה מעשים מכוערים. כי רק על מעשים מכוערים נתפסים אנשים. וכשנתפסים נאנשים הם. תפסתי את אשתי, עושה עכשיו הפרשת חלה. איזה עונש אני אתן לה. יש דבר כזה. תפסתי את חברה שלי רבנו עם ספר תהילים ביד. אוי, אוי, אולי יש כאלה משוגעים, לא יודע. אדם שעושה מעשה צנוע, הוא נתפס ונענש? לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. אולי אצל המשיגן יש שונאים תורה. אבל הקדוש ברוך הוא מה הוא אוהב? הוא אוהב תורה. תורת חסד אוהב השם. ושאתה עושה מעשים בצורה צנועה, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה שלי. לכן אומר את הדורה, הצניע לכת עם השם אלוקיך. מה זה הצניע לכת? לאן שאתה לא הולך? מה שאתה לא עושה, תעשה הכל בצניעות. אני אקח את הטלפון עכשיו שלך. ואתה כל היום, רק שיעורי תורה אתה רואה. אתה מפחד למסור את הטלפון או שאתה לא מפחד? לא. למה? כי אם תפסתי אותך לחם, תפסתי אותך קורא איזשהו ברב גוגל שאלה, בהלכה, איך עושים תשובה? מה, איפה כתוב איך עושים תשובה? רמב״ם, רבנו יונה. איך עושים תשובה? כמה חלקים יש לתשובה? 4, 5, זה אומר, מה, זה מה שאתה מסתכל בטלפון, איך עושים תשובה? אתה מתבייש בזה? מישהו יכול להתבייש בזה? לא. חג החנוכה יוצא 8 או 7 ימים, זה מה שחיפשת בגוגל? היא עוד ענתה לי, כאילו אני לא יודע. לא, יש את המחשבון, חידשה אני, לא ידעתי. אבל אם בן אדם עשה משהו בטלפון לא צנוע ולקחת לו את הטלפון, הוא מתבייש בזה או לא מתבייש בזה? הוא הולך לישון או לא הולך לישון? אולי הוא הולך לישון, אבל אחרי שתפסת אותו הוא לא ירדם. ואם הוא נרדם, הוא סימן שהוא בהמה גדולה. אומר הקודשא בריך הוא, אומר הרב, כל שנתו ושנתו תלויים במידת צניעותו. ככל שאדם יהיה יותר צנוע, כך יהיה גם ישן טוב וגם שנתו תהיה טובה, שנתו תהיה טובה. כולם עומדים בכותל עכשיו, הולכים להתפלל בכותל, אומרים לקדוש ברוך הוא, אבא, תכתוב עוד, תחתום לי עכשיו, גזר דין שלי יהיה שאני הבריא. אומר הרב, יחי אליי זה מקום ארנה אומר, הרב הקדוש אומר, צאו ולמדו ראה מאבות אבותינו מאמותינו. ככל שהייתה במידת הצניעות גדולה יותר, כך הייתה שנתה ושנתה טובה יותר. אתמול שאלתי, ישבו בצד שמאל שלי אתמול, וגם למעלה ישבו מאות בנות. שאלתם שאלה אמיתית, לא עליכן, אלא על הסבתא שלכם. מה היא הייתה, צנועה או לא צנועה? כולם אמרו, סבתא הייתה צנועה, ברור, סבתא הייתה צנועה. סבתא הייתה מתאמצת יותר או פחות מתאמצת? בטח מתאמצת. כל היום במטבח? כן. היה ריח של פגר ועובש? או היה ריח של בישולים וניקיון? אז הייתה מתאמצת? הייתה מתאמצת. עובד קשה? עובד קשה. הייתה חוזרת מהשוק, חגרה ועוז מותניה ותאמת זרותיה? הייתה חוזרת מהשוק, מרימה סלים? עם סמלה, עם חצאית, עם 7 שכבות, נכון? לא שכבה אחת, 7 שכבות, נכון? כן. ועד איזה גיל הרזיקה סבתא? אחת אמרה 80 ומשהו, אחת 90 ומשהו, אחת סבתא שלי 100 ו... היו בריאות? שורה. בגיל 100 הייתה עושה לחיים, נותנת נאומים בשולחן. זוכר את הסבתות האלה? עוד מעט לא תראו שהן קיימות, אין אותן. למה? היום לא רוצים להיות כמו סבתא. היום היא קנתה שוקו ולחמניה? אתה יכול לצאת לעזור לי? קרה? יש לי שקית. וכבדה לי. מה? והיא גם מכלה לך את האוטו בסלון. כדי לא ללכת הרבה אחד שלום. והיום שאתה נכנס לאירוע, זה כבר לא באים שים להתקלה. זה כבר באים בגד ים. ואם יוצאים לאיזה מקום, היא לא יוצאת צנועה, היא יוצאת עירומה. תגיד לי, אני שאלת לך שאלה מבחינה בריאותית. הסבתא הדור של היום, מי חי יותר שנים והיה לו יותר כוח לעבוד בעולם הזה, גם את השם, גם את הבית, גם את המשפחה, גם חיים. למי היה יותר? מי השנה יותר טוב? הסבתא או הנכדה? סבתא! למה? מה הרב אומר? שהכל תלוי במידת הצניעות של האדם.
הכל תלוי בצניעות שלך. מי שאל אותי, רבנו, צניעות זה גם לגבר או רק לאישה? אמרתי לו, לא פחות לגבר, צדיק שלי. אני לפני, יש לי חבר טוב טוב טוב, נתניאתי, שלפני כמה חודשים היה לי שיעור בנתניה, והוא בא אליי עם שאלה, לא עם שאלה יותר, עם בקשה. מה הבקשה? הוא אומר, אני מתחזק כבר שנה, שנה של מתחזק. הוא אומר, בשנה שאני מתחזק, אני מבקש מאח שלי, תמיד, תפסיק לרוץ ערום ברחוב. ההוא רץ עם מכנס כמו תחתון של ספידו, השרירים שלו כאילו הוא ארנולד שוואלצנגר, יש לו ידיים כמו של סילבסטר סטלון בגיל 82, הוא כל היום המזרק ביד, והוא רץ, מזיע, הגבר. והוא שמע שיעור שלי שאמרתי שגבר שרץ ככה, הוא פוגם ומחטיא את הרבים. למה? גם לאישה יש עיניים, יוסף צדיק שלי. גם לאישה יש עיניים, וגם לילדות יש עיניים, וילדה רואה את זה, אישה רואה את זה, איך יש לאישה מציאת חן להגיד לך שאתה יפה? היא לא יכולה להגיד שאתה יפה אם היא עיוורת. ואם העיניים שאתה לא עושה עוד כלום, אז היא לא יכולה לדעת שאתה מוצא חן בעיניה, ואתה חתיך שלי, יפה שלי, מאמי שלי. צריכה לראות שאתה יפה. זאת אומרת, גם גבר צריך להצניע את עצמו. אז היה לו ויכוח שהוא אמר, לא, צניעות זה לאישה, מה הקשר גבר, אישה זה לא אותו דבר, זה יותר גרוע, אבל לא משנה. ניסה להוכיח אותו, לא הלך. אמר לי הרב, היום אני אגיד לך את האמת, היום אחי כבר לא רץ. אתה לא החזרת אותו בתשובה? אמר לי, לא. אחי קיבל את המחלה בעמוד השדרה. ואח שלי רקוב במיטה, נשאר לו כמה ימים. הרב יברך את אחי. אמרתי, השם יברך אותו לבריאות ורפואה. אומר לו, הרב, אתה יכול להגיד לי הרב, בבקשה? איפה זה כתוב מה שאמרת, שבמקום שאדם פוגם, שם הוא נענש? אמרתי לו, רבי נחמן, בכל מקום כתוב. בתורה, בכל מקום כתוב. אמרתי לו, אבל תקרא רבי נחמן. תראה מה כתוב ברבי נחמן. כותב רבי נחמן בתורה, קוף פי זין. כותב רבי נחמן הקדוש בליקוטי מוהר"ן. ככה הוא כותב. ככה, בקיצור, ליקוטי מוהר"ן כתוב. מה שהשם יתברך משלם לאדם מידה כנגד מידה, הרי יש דבר כזה, תשלום, שנקרא מידה כנגד מידה. אתה לכלכת על אחרים, ילכלכו עליך. אתה פגעת במישהו, דם בדם, שן בשן, עין בעין. הקדוש ברוך הוא יחזיר לך. אתה לא רואה את זה היום, יחזיר לך מחר. להשם יש זמן, יש לב... 1,000 שנים בעיניך, כי היום אתמול. מה שהשם יתברך משלם לאדם מידה כנגד מידה, הוא חסד גדול מאת השם יתברך. אומר רבי נחמן שזה חסד גדול. למה? אומר רבי נחמן כי על ידי זה הוא מבין את החטא שפגם בו. הוא אומר אדם חכם שפגם באיזה פגם, הוא יענש במקום שהוא פגם. ואם הוא לא נענש במקום שהוא פגם, אז כנראה שהשם לא אוהב אותו בעולם. ואם השם אוהב אותו ועושה איתו חסד, אז במקום שהוא פוגם, שם הוא נענש. למה? אחד מהסיבות, ולא רק סיבה אחת, אחת מהסיבות, זה כי על ידי זה מבין החוטא את החטא שפגם בו, ומשם שב בתשובה. ועיקר מה שמשלם השם יתברך מידה כנגד מידה, הוא ביותר בארץ ישראל. אדם שחוטא, פעם אמרו לי, מאיפה אתה מביא את המקור הזה? הבאתי להם כמה מקורות, מצאתי את זה גם ברבי נחמן. פעם אמרתי שכל מי שחוטא בחוץ לארץ ישלם על החטא שלו, ומי שחוטא בארץ ישראל ישלם כפל כפליים. למה? כי אנחנו האדמה היחידה שכל העולם קורא לה הולי לנד. אנחנו האדמה היחידה שנקראת אדמת הקודש. אנחנו ארץ הקודש, למרות שהמדינה טמאה, אנחנו ארץ הקודש. מה זה ארץ הקודש? זה אומר שכל העולם הוא בגדר עולם, ויש בו טומאה, אבל יש ארץ אחת, אדמה אחת, שהיא ארץ קדושה, וזו ארץ ישראל. לכן יש שאלה בגמרא על העניין של הנוח, נוח ומבול.
שכל העולם, הוא מביא שם באיזה אחד הפירושים, שכל העולם יש בו קבר אחים בעצם. כי כל העולם היה מבול וכולם טבעו. אז בעצם כל העולם הוא בגדר של תומה, כי יש בו קבר אחים, מתחת האדמה, יש קבורים אנשים מתקופת המבול של נוח. הוא אומר, כן, כן, נו, מה, בארץ לא היה מבול? לא, אומר, לא, בארץ לא היה. בארץ אין אנשים שהם קבר אחים. הארץ זו קדושה, לא יכול להיות בה. לא יכול להיות דבר כזה, זה ארץ קודש. האדמה היא קודש. מאה, טהור נקי. אומר, אם כך, שאדם נכנס לבית כנסת, זה דבר קדוש או תמה? נכון שיש לנו בפינה פה שירותים? המקום הזה קדוש או תמה? לא, השירותים? תמה. הוא מקדש את האדם, מוציא את הפסולת ממנו. אבל המקום הזה תמה. לכן ההלכה, תראו, בשולחן ערוך מובא שלא מניחים מזוזה בפתח של שירותים. למה? המקום תמה הוא. לא מניחים בו מזוזה. אסור לשים מזוזה במקום של שירותים מקלחת. עכשיו יש לי שאלה. נכנסתי לשירותים. אדם נכנס לשירותים, עשה צרכים. זה מבייש, נכון? לא נעים. לא, זה דבר שהוא לא צנוע, נכון? אדם לא היה רוצה שתסתכל עליו שהוא עושה את הצרכים שלו. זה לא צנוע, הוא מתבייש. תראו לכם אדם יוצא מהשירותים, בא לפה לאכל ועושה צרכים. זה לא רק שזה מבייש. מה אתה מאחל לו? ברכות. מסעית, שתעבור עליו, הלוך וחזור, כאילו, רוורס, קדימה, רוורס. עד שאתה קורא לו והוא כבר, ואני קורא לך, אל תלכי. נכון? אומר הקדוש ברוך הוא, ככה זה ארץ ישראל. נסעת ללוס אנג'לס, עשתה עבירה, בסדר, המקום הזה תמה. כל המקום הזה הוליווד אחד גדולה. כל משחק. אבל פה בארץ שלי אתה עושה את הצרכים האלה, אתה עושה עבירות. זה היכל קודש שלי מדינת ארץ ישראל. לכן אומר רבי נחמן, ביותר, ביותר, הקדוש ברוך הוא נוהג מידה כנגד בארץ ישראל, כי שם מדקדקים לשלם להיש כמעשהו. וזהו שכתוב במדבר י' ג' ל' ב', ארץ אוכלת יושביה. אומר רבי נחמן, אוכלת איזו אותיות זה? א', ח', ל', ת'. אומר ראשי תיבות, מה ראשי תיבות? אתה תשלם לאיש כמעשהו. אדם משלם באיבר שהוא פגם בו. אדם משלם על דברים שהוא פגם בהם. הקדוש ברוך הוא דין ודיין. הוא דין של אמת, דין של צדק. הקדוש ברוך הוא ברוך, הקדוש ברוך הוא דיין האמת. ובמקום שאתה פגמת ואתה חיללת, שם אתה תיפגם, שם אתה תיענש. והפגם הגדול ביותר מתחיל מהמידה שנקראת צניעות. שמי שפוגם במידה הזאת הוא פוגם בכל שנתו ושנתו. כי אדם שישן טוב, סימן שטוב לו. ואדם שלא ישן טוב, סימן שרע לו. אדם עכשיו במעצר, תפסו אותו. ישן טוב או לא טוב? איזה ישן, בחייאת, לא נרדם. נרדם כי הגוף כבר לא מחזיק את עצמו, מתנתק, זה כמו הסוללה של אייפון. הוא לא מתאים, לא מתאים, לא מתאים, לא מתאים. כתוב לו אחוז, אחוז, אחוז כבר. הוא לא מתאים, פתאום באמצע שהוא כתב, הלך לטלפון. מה הוא עושה? הולך להתאים. נכון? אין ברירה, הוא נגמר, הוא נרדם. אבל הוא יכול להירדם? לא. עשית מעשה לא צנוע. התנהגת לא צנוע. אותו אחד. אחרי, לפני חודש וחצי, חודשיים, הייתה הלוויה של אח שלו. אני סיפרתי את זה בכמה וכמה שיעורים שלי על בחור שהיה מאמן חדר כושר. היה מאמן בחדר כושר, הבן שלו בן 17 וחצי חלה במחלה ארורה.
התפשט לו ברגע כל הגוף. הוא היה פה בנתיבות, והיה אצל כל הבבות והחרטות והמדומיינים וכל השקרנים, איפה הוא לא היה, רבי יוסף? והוא אומר, שפכתי מאות אלפים שפכתי, ואלף שלי רק מדרדר, מה עושים? אמרתי לו, תשובה. לא, תהיה קל איתי, מה עושים? תשובה. אומר לי, מה מתקנים? אמרתי לו, תקשיב, הילד שלך כולו עכשיו מגועל בדם. הילד שלך פגום בדם שלו, סרטן זה דם, מחלה בדם. תגיד לי, מה אתה עוסק? הוא אומר, אתה לא יודע? אמרתי לו, מאיפה, מה, יש לי רוח הקודש? אני ברוך השם שאין לי. מה אתה עוסק? אמר לי, מאמן חדר כושר. וואלה. רק גברים? נא, אומר לי, רק נשים. אני באמת, כמו שעכשיו אני יזעתי שם. אמרתי לו, אני מקווה שכבודו צוחק איתי, כי אתה יודע. אמרתי לו, דע לך, הבן שלך עכשיו לא עלינו ואני לא שופט, ואני לא שופט חס ושלום, אני לא שופט. אבל הבן שלך עכשיו במצב שהדם שלו, הדם שלו מבעבע. הדם שלו מבעבע. אני מקווה שלא חטאת בחטא של הדמים. לא מספיק ששרפת את העיניים, אני מקווה שגם לא נגעת בנשים. הסתכל עליי, אמר לי הרב, אל תיגע לי בנקודה הזאת, תעשה לי טובה, למה? הוא אומר, מתוך 30 נשים שיש לי בחדר כושר, אני מאמן אישי. 15 מהם נשואות, 10 מהם גרושות, 5 רווקות. אמרתי לנו, ומה מה אינדיקציה? לא הבנתי. מה האינפורמציה של מה שאתה אומר לי? לא הבנתי. הוא אומר לי, אני יכול להגיד לך ש-80% מהם אני לא רק אימנתי אותם. אמרתי לו, אני ישר אמרתי לו, מה, נשואות? אמר לי, אין נשואה שבאה אליי וכמעט לא חזרה הביתה אחרי שגם הייתה איתי בחדר הלבשה. אמרתי לו, אתה מבין? אתה מבין? אומר, מה, אל תשפוט אותי. יצר קשה הרבה. אמרתי לו, תחזור בתשובה. מה זה לחזור? תפסיק עם כל זה עכשיו. סגור את המכון. מה זה? לא המכון כזה של מי שאני עובד שם, אני מזכיר סטוד. תסגור, אמרתי לו. תסגור, יהיה לך נס. אני ראיתי בחיים שלי ניסים, סגור, יהיה לך נס. יצא ממני, אמר לחבר ששלח אותו, אמר לו, וואלה, הוא קיצוני, הוא פנאט, רוצה שאני יעזוב את העבודה. אחרי שבועיים, בשעה 11:30, הייתה הלוויה של הבן שלו. מה חשבת? אדם פוגם במידת הצניעות שלו. אדם פוגם במראות שלו, אדם פוגם בשמיעה שלו, אדם מחזיק כל היום ביד טלפון ומסתכל בו דברים, השם ירחם. כל היום מסתכל על השם ירחם, והקדוש ברוך הוא בשמיים בוכה. והקדוש ברוך הוא בשמיים אומר, מה ביקשתי ממך, בן שלי, אהוב שלי? ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם. אתה ניזון מהעיניים, צדיק. מה שתראה זה מה שתרצה להרגיש. למה אתה עושה את זה? הרי עובדה שאם יתפסו אותך מסתכל, אתה תתבייש. למה? כי זה לא צנוע. ואם יתפסו אותך, אתה לא תירדם. ואם יתפסו אותך וידברו על מה שעשית, לא צנוע. הלכה לך השנה שלך. ושהלכה לך השנה שלך. והלכה לך השנה. בטח גם שאין לך שינה. שכל השינה והשינה והשינה תלויה בצניעות שלך. הרב, אני לא יושנת טוב. תבדקי את הצניעות שלך. הרב, אני בקושי נרדמת. תבדקי את מידת הצניעות שלך. אבל הרב, אני מתלבשת צנוע. ואיך את דברת? תדברי צנוע. תתנהגי צנוע. מתכופפת לב אמא, תכופפי צנוע. אבל אני לא גדלתי בית דתי, אני לא יודעת. לכי למדרשייה. חסר פה בנתיבות, יש פה מלא מדרשיות. והרב, זה יעזור לי? תבדקי אותי. 3 חודשים כנסי למדרשייה, תבדקי אותי, אחד נרדמת. רק מזה שלא תפגשי אנשים שרוטים, רק מזה שתלמדי דברים צנועים, רק מזה שתביטי באנשים צנועים, רק מזה שאת תשמעי צניעות כל היום, רק מזה שאת תחי בצניעות ועם צנועות וצנועים, רק מזה את תרדמי,
איזה חלומות מתוקים, יהיו לך מתוקים, יהיו לך מתוקים. הרב, אני תוארתי, יש לי סיוטים. מה, לא ראיתם כבר כרתו בגמורה מסכת הענית? ממה אדם ניזון בשינה שלו? מהחלומות שלו, מהחלומות שלו, מאיפה הם מגיעים? ממה שהוא ראה כל היום. הרב, ראיתי מטוסים, ראיתי מלחמה. זהו, קץ הגאולה. נכון? אה? זהו, זה הקץ, נכון? מה יש לך? תירגעי, כפר, אין שום מטוס. לא, בחלום, הם היו מעליי, הם כאילו, הם באו להפציץ. הפציצו? אני לא זוכרת, התעוררתי באמצע שהוא היה מעליי. מה זה, תגידי, כפר, תגידי את האמת. את חיילת בצבא הגנה לישראל? חיל האוויר? לא. איפה היית לילה לפני? בסינמה סיטי. מה ראית? סרט, איזה? תום קרוז. נו, איזה סרט זה? משהו שתיים. הוא הטייס שם, הרב. הוא לא משחק, הוא הטייס באמת. אמרתי, שיהיה לך רפואה שלמה, צדיקה. שם יברך אותך ברפואה וחיים, וייתן לך דעת, חוכמה, בינה, לא יודע מתי ייתן לך, אבל ייתן לך בעזרת השם להתראות. למה, הרב, מה קרה? אמרתי, את ראית סרט של מטוסים. חלמת על מטוסים. את רואה משהו מסוים, זה מה שאתה ראית, מה כתוב? חלומות, שב, ידברו. אדם חולם ממה שהוא ניזון כל היום. לכן אומר רבי נחמן על העניין של קרי ביום הכיפורים, שיהיה אדם שמור ביותר, ביותר, באלול ובעשרת ימי תשובה. שמה לא יראה חלילה קרי לילה. שאם יראה ביום הכיפורים קרי לילה, סימן שלא יסיים את מה? את שנתו. מתי רואים קרי? במה? בשנתו. אז שנתו ושנתו תלויים במה? בצניעותו. אם היה רואה רק דברים צנועים, חושב צנוע, שומע צנוע, מדבר צנוע, מתלבש צנוע, הולך צנוע, לא היה צריך לחשוש. מקרי לילה, שאם רואה את זה ביום הכיפורים, סגולה לא לסיים את השנה. למה השנה לא תיגמר טוב? כי לא שמרת על הצניעות, בבי. אין סתם בתורה, שאתה לוקח חלק ועוד חלק ועוד ומחבר את זה, יוצא לך שיעור של פצצת אטום. על מה? מה ביקשת רבי יוסף? איך מגיעים לשנה חדשה בהצלחה ובזה ובזה? נכון? כן, אז איך? צניעות. שמור על מידת הצניעות שלך. אתה יכול ללכת מהם עם חולצה יותר ארוכה, לך עם חולצה ארוכה. אתה יכול להפסיק ללכת מחס קצר, תפסיק ללכת מחס קצר. אתה יכול להצניע את עצמך, תצניע את עצמך. אמרתי את זה באחד השיעורים האחרונים שלי. לא קיבל אברהם אבינו קומפלימנט, לא קיבל מחמאה גדולה יותר ממה שהחמיאו לו המלאכים שהתארחו באוהל. נכנסו שלושה לאברהם לאכול. שומעים רעש במטבח, אברהם נכנס, מוציא. עוד רעש, נכנס, מוציא. מה שואל אותו אחד המלאכים את אברהם? אברהם, איה שרה אשתך? אומר לו אברהם, מה? אומר לו, שרה, נו. שרה, מה הייתה? איפה היא? מה זאת אומרת? לא יודע, נכנסנו, באנו, יודע, יצאנו, הלכנו, שאלנו, חקרנו, שמענו שיש אותה. מה זה, שד? למה שד? לא ראינו אותה אף פעם. אז מה אתה רוצה? שואל אותך, איפה היא? מה איפה היא? איפה שרה? מה אתה צריך? הוא אומר, לא ראינו אותה, תן לראות. נחמיא לך, איזו אישה, פצצה, משהו. כל הפצצות האלה אחרי החתונה, התורה מרגמות. אומרת התורה, לא קיבל אברהם אבינו מחמאה גדולה מזה בימיו. ששאלו, איפה שרה אשתך? לא ראינו אותה. איזה צניעות. עושה הכל ולא רואים שהיא עושה? וואי. רבי יוסף, היום אתה הזמנת אותנו. כמו תמיד, כרגלך בקודש, אתה וכל מי שעוזר לך ועמל איתך למלות פה את המקום.
ואתה השתבח שמו לעד, אתה יודע, אני אוהב אותך, אבא גדולה הרבה שנים. אנחנו גם איפשהו גם כזה חברים, ברוך השם. ואני, יש לי בחור שאני מאוד מאוד אוהב. מאוד אוהב, ואני לא מכיר אותו אישית. אני אף לא ראיתי אותו אתמול, חשבתי שאני אראה אותו בשיעור בטירת הכרמל. חשבתי ששם הוא גר, ואני יודעתי, חשבתי שהוא גר שם, אבל טעיתי, הוא לא גר שם, הוא גר במקום אחר. הבן אדם הזה שמע שאין לנו תמיד את האפשרות לצלם שיעור. יש חוסרים הרבה ככה, יש הרבה חוסרים. וברוך השם, לשמחתי, אני לא אחד שמעביד אנשים בחינם, אין אצלי עבדים, ואני לא מעביד אף אחד, אלא אנשים, תמיד אני אומר, עובדים איתי, כמו שלומי, שעושה לייבים ועריכות, כמו רבי אברהם, שסוגר לי שיעורים, וגם מצלם את השיעורים, כמו אילן שמצלם, אפילו הבן שלי שמצלם אותי, ארינה הבת שלי שעובדת אצלי כמזכירה, הגרפיקאית, יש לנו ברוך השם מעל 9, כמעט 10 אנשים עובדים בשכר, יש שיעורים, אין שיעורים, כולם מקבלים משכורת, ובן פורת יוסף, כל אחד הולך מכאן, מה אתה חושב שאנשים, הבחור הזה, שלומי לצורך העניין, יש לו 4 בנים, הוא עובד בבוקר בעבודה בהתפלה, וב-4-5-6 עוד לא מסיים, הוא כבר יוצא אליי כדי לצאת לעבודה השנייה. הוא חוזר היום הביתה הכי מוקדם שהוא חזר בכל החודש. שזה יהיה בערך לצורך העניין, לדעתי ככה, אנחנו נחזור באיזה 12:30 הביתה, עוד נוחת אצלי וממני הביתה לחריש. 1 בלילה הוא בבית וזה עוד מוקדם. הילדים שלו זה לא כפרת עוונות. הילדים שלו זה לא כפרה. אשתו זה לא איזה חס שלום אלמנה חיה. זאת אישה שמחכה לבעלה, אוהבת אותו. 12 שנה, 11 שנה נשואים מתוך 13 של היכרות. אוהבת אותו, רגע לפני, ראיתי בעיניים שלי, אוהבת אותך חיים, אתה חסר לי, מבינה שזה חודש עמוס, מחכה לך בבית. הבן אדם נמצא פה לפרנס את הבית, ולזכות הרבים. אז הוא לא מקבל כמו בארגונים אחרים משהו מסוים, הוא מקבל אולי חצי, אבל החצי הזה מפרנס אותו ואת כל אחד שנמצא לידי. ויש בחור שמבין עניין, מעריך, שכאלה לא מעריכים תורה. שכאלה מוכן להזמין די-ג'יי ב7:30, אבל רב שיש לו הוצאות והוצאות והוצאות, וכביש 6, 3 רכבים, ודלק ל3 רכבים, והוצאות על הוצאות על הוצאות שלא נגמרות, ומשרדים, והחזקה. וזה אם אתה לא מביא סכום ביום, אתה לא סוגר חודש, אתה נכנס למינוסים. זה הוצאות על הוצאות, ויש עוד כולל. זה מי שיודע מה זה תורה, ומעריך תורה, יודע כמה עולה להחזיק ארגון כזה. זה לא פעם בי אני יוצא לשיעור פעם בשבוע, לא יודע מה, ואני... לא, יש פה כל אחד תפקיד. וכל אחד לוקח שכר. ובשביל להחזיק דבר כזה צריך סכום חודשי כל חודש קבוע, ואין לי. אין לי חוץ מ5-6-7 אנשים שחתמו הוראת קבע, אין לי הוראת קבע כי אני לא אוסף הוראת קבע, ואני גם לא עושה הוראת קבע. ואין לי כי אני לא מבקש, כי אני מתבייש לבקש. אז היחידים שעוזרים לארגון, זה מי שמזמין שיעור שהוא תומך בארגון, או תומך בהוצאות של הערב, 1 מה-2, תו לא, נגמר, פה נקודה. ויש איזה בחור שניסה להשיג אותי, והשיג אותי בירידה מירושלים. ואני לא יכול להגיד לכם את שמו, ואמר לי, כמה עולה שיעור תורה? אמרנו לו, שיעור עם צילום ועריכה עולה 2,600, אם זה תוספת לייב, זה עוד כמה מאות שקלים לכביש 6 דלק ולהוצאות של הלייב, מעבר למה שהוא מקבל. אמר לי, אין בעיה, יש לך 30 שיעורים, ואם תעשה לי הנחה, אני נותן לך גם על 40 שיעורים. תוסיף. יום אחרי, עשה לי העברה על 40 שיעורים. מי חסר לו, תשלים לו. רק חודש אלול, כולל השיעור הזה שהוספנו, 20 ומשהו שיעורים. הוא אמר לי בתנאי אחד, תקשיב רבי יוסף, תקשיב אהוב שתי, תדע, אנחנו חברים. אמר לי, יש לי תנאי אחד לזה שאני עוזר לך. אני עוזר לארגון, אני אוהב את העבודה שאתה עושה, אני מעריך אותך. זה אחד שאני לא יכול לדבר עליו הרבה, כי הוא ינתק איתי קשר. תבין באיזה רמה. יש לי תנאי, אל תזכיר את השם שלי בחיים. אבל תן לדעת מי איך קוראים לך. זה לא משנה איך קוראים לי. סע לשלום, צדיק. תמשיך את העבודה שלך, אל תפסיק, אני עוקב אחריך כל יום. טוב, אני לא, אני במי אני שיברך אותך, אבל תן לי רק להגיד לך תודה.
בעברה ראיתי את השם שלו. יצר איתו קשר, אמר לי, תקשיב, אם אתה לא מפסיק, אני חוסם אותך, כן? כאילו, אנחנו, זה ייגמר. אמרתי לו, אבל למה? אני רוצה להגיד לך תודה. אמר לי, אתה מביך אותי. נקודה, סיים איתי. ואני יכול להזכיר, מה, כלום, לא רוצה, זה למענו יתברך. השם נתן לי, אני נותן הלאה. אתה יודע, אני התמוגגתי. למה? יש לו ערך לתורה. כי היום אנשים מעריכים הכל, לא תורה. הוא מעריך די-ג'יי 7,500. שהוא שם את אותם שירים שהוא שם כבר 4-5 חודשים. והוא לוקח כל יום 7,500, וזה בסדר, מגיע לדי-ג'יי. הוא על הבמה. צלם ייקח 8,500, מגיע לו, הוא עושה עריכה. אבל שיעור תורה שיש פה עריכה, או בבית, או בלייב, וצלם, ואני, ודלקים, ורחבים, וארגון שלם, ומזכירות, וגרפיקה, ומה לא, זה לא שווה. לזה אין הערכה. לצערי הגענו לדור שאנחנו מעריכים הכל, אבל לא מעריכים תורה. אתמול דיברתי עם זה עם הבחור הזה בלילה, הוא הציע לי לבוא לאכול משהו, שמה שאני בטבע אותו, אמרתי לו, אני בדרך חזרה לדרום, אני עושה משהו, יש לי עוד איזה משהו ללכת, איזה בית. הוא אומר לי, לצערי, הוא אומר לי, שמחתי, זכיתי לחזור לפה אחרי 30 שנה. הייתי גר בחול. הוא אומר, ולצערי, בחול מעריכים יותר תורה מכאן, וזה נכון. בחוץ לארץ בקלות מעריכים בני תורה. יש רבנים, רבני בית כנסת, רב של בית כנסת, משכורת, רכב, בית. ואם צריך עזרה, יש לנו מחר לחתן ילדים. למה רוצים לראות בני תורה עניים? אני לא יודע. אתה יודע, זה נהיה כאב גדול בלב. אבל זה לא הנקודה. על זה אני מכין שיעור בנפרד שנקרא להעריך תורה ובני תורה. זה שיעור שהכנתי, זה לא להיום. אבל למה אני מספר על הבחור הזה פלוני? למה אני רוצה להחמיא לו? ולהגיד לו פה תודה, למרות שהוא ייפגע, אבל אני בן אדם של הכרת הטוב. אתמול זכיתי בזכותו לחלק בסכום של 20,000 שקל ספרים. ותראה איזה בן אדם. הוא שמע שיש זוג ביבנה שלא מצליחים 27 שנה להביא ילדים. אמר לי, אני מעביר לך סכום, בסכום הזה תקנה ספרים, תחלק לילדים שאין להם כסף, תחלק להם במתנה. שבזכות שיכבדו את ההורים וידעו מה זה אבא ואמא, שהאלה יהיו גם אבא ואמא יום אחד. והשתבח שמו לעד, אתמול, ברוך השם, אחרי השיעור בפרדס חנה, חילקנו שם את כל הספרים, ועוד מה שהיה חילקנו, נגמרו הספרים, במשך חודש ומשהו, תבין, כל שיעור כזה מאות אנשים, אתה מציע אנשים, מי שיש לו שיקנה, בסוף אתה אומר, כי אם אני אגיד זה בשידור, השתבח שם הולד, התקשרו הרבה, לא יהיה מאיפה להביא. אז בשיעור, מי שבא, אני מזכה אותו, שאני אומר, מי שאין לו, יצא איתי בחוץ. רבי יוסף, אתה יודע, מי שיצא איתי בחוץ, אין לו, אני אתן לו. אז ברוך השם, אין לי אפילו ספרים פה היום בנתיבות, אתמול הסתיימו כל הספרים. אין לי יותר ספרים, אבל זה לא האישו, זה לא הנקודה. זה לא, מחילה רגע, שלא נצא מהפוקוס. זה לא הנקודה של הספרים והחלוקה והילדים. אתה יודע כמה ילדים התקשרו, כמה הורים התקשרו להגיד לי, אני אנטי דת. אני קיבלתי שיחת טלפון מהבת שלי. אני אנטי דת, היא אומרת לבת שלי. אני אנטי דת. אני שונא את חרדים. ליברמן, תלמיד שלי. אני רוצה להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא ששלח את הספר הזה. להגיד לרב תודה שיש את הספר הזה. הבן שלי, מטרוריסט, נהיה אוהב אותי אהבה גדולה. כל יום, ילד בגיל 9, עם הספר הזה, מחבק אותו בלילה, קורא את הספר, הולך לישון. מלא סיפורים כאלה. כמה אני לא יודע. כי אני מחלק להם בחוץ, ארגזים, אני מוציא שקיות. כל שיעור עשרות. מה הנקודה? הנקודה שהוא לא רוצה שאני אזכיר אותו. הוא לא רוצה שאני אזכיר את השם שלו. הוא לא רוצה שאני אזכיר אפילו את האותיות שלו, ראשי תיבות שלו. הוא לא רוצה גם שאני אגיד לו תודה רבה. או שחס ושלום, שאני בזכות הספרים האלה, גם יקדיש לו הקדשה. כלום, אתה לא מזכיר אותי.
לשם שמיים, למען לזוג הזה יהיה ילדים. אני כואב את הכאב שלהם. אומר הקדוש ברוך הוא, ומה אתה חושב? שאתה תצטרך אותי. אני לא אמצא לך מההסתרה שבתוך ההסתרה, מהסתר לעשות איתך ניסים. כי אתה עושה מתן בסתר. ומתן בסתר זה המתן, זה הצדקה, זה החסד הכי גדול שיש בעולם. למה? כי זה צנוע. זה צנוע. ואני אוהב צניעות, אומר השם. אני, סליחה על ההתבטאות, חולה צניעות. אני, סליחה על ההתבטאות, אני מת על צניעות, אומר השם. אני חולה על הצנועים. אני אוהב את הצנועים. צנועים, חוכמה. צנועים, לדעת. ובצניעותך. אומר הקדוש ברוך הוא, אם יש מישהו בסוף שילך עם ראש מורם, זה עוז והדר לבושה. ותשחק ליום אחרון. כל אלה שבוכות היום, הם אלה שלא היו אתמול שלשום צנועות. אבל אלה שגרמו להם לבכות בגלל הצניעות בסוף, יהיו ראש מורם ויחייכו. כי עוז והדר לבושה, ותשחק ליום האחרון. את תצחקי עוד. את לא תתביישי. כי מי שעושה מעשים צנועים ומתנהג בצניעות, מדבר בצניעות. מתלבש בצניעות. אין לו מה להתבייש. שהלבושה, זאת שלא לבושה, לא בכדי נאמר לבושה. כי לא בושה להתלבש. שהיא תתבייש. והיא בסוף תתבייש. לכן אדם שעושה מעשים ונוהג מעשים לא צנועים ידע אותו אדם שבסוף סוף דבר הכל נשמע ואת האלוקים ירא ואת מצוותיו שמור. שמור, אומר השם, איזה מצווה אני הכי אוהב? צניעות, צועק השם, צניעות. תצניע את המעשים שלך תיין ותן. תצניע את עצמך, אל תבליט את עצמך. איי, רבי יוסף, אתה לא יודע, אתה יודע צדיק שלי, אבל כמה השם אוהב את המידה הזו. היא גורמת לאדם לישון טוב ולישון שנה שלמה מצוין. למה? כי כל מי שרוצה ששנתו ושנתו יתקיימו בו בנחת, יחזיק במידת הצניעות שבו. בנות יקרות, אני נותן לכם עצה בשיעור הזה, אחיות שלי. אחים שלי היקרים פה למטה, נותן לכם עצה קטנה, חיים שלי, תקשיבו לי. תקשיב לי. אל תעשו הרבה. רק תעשו יותר בדבר אחד מכולם. תעשו את הצניעות שלכם, ואת עלית על כולנה. תעשו את זה שאתם מהיום והלאה, רמת הצניעות שלכם תשאף ל-100% צנוע במעשים שלך, בלבוש שלך, בהתנהגות שלך, בדיבור שלך. תהיה צנועה. תהיה צנוע. תדברו בצניעות. אישה שמדברת לבעלה בצניעות, הוא שיהיה בריא, יש לו ידיים שמאליות, הוא שובר כל יום 4-5 כוסות. דברי עליו בצניעות, חיים שלי, כפרה עליך, עקום שלי. אני מת עליך, עקום שלי. אין כמוך, עקומי. אין, אתה ממש, אתה בר עקמומי. דע לך, אני מת על העקימות שבך. באי להקם אותך מרוב שאתה עקום. חיים שלי, כפרה עליך, עקום של דודה. תפסיק לשבור כוסות. אולי קצת, אתה יודע, תחזק את השרירים בידיים. כל הזמן נופל לך, נועד, כפרה עליך. חיים שלי, גם שנופל, אני יודעת שעדיף שנפל פה הכוס, ולא נפלה לי השן או נפלתי מהמדרגות. חיים שלי, אני מת עליך, אין עליך. דברי עליו בצורה של ענווה צנועה. צנועה, תהי צנועה, דעת איך תשנו בלילה? אתם תראו, מי זה רומאו ויוליה לידכם? איך הם,
נפל לו כוס שהיא אוהבת, הכוס שאימא שלה קנתה לה לביתי האהובה. יא חתיכת תקום, אני לא סובלת אותך. אין, חיכית שזה יישבר. שתי ידיים שמאליות, אין, אתה עקום. עקום, נולדת עקום. אתה אפילו הולך עקום, תראה איך אתה הולך. איך התחתנתי עם עקום כמוך, זה עשיתי חסד. וזה ייגמר בקרוב. והוא מסתכל עליה, השם ייקח אותך. מצידי גם שתלכי בעקום שיקח אותך, תלכי כבר. איך השינה שלהם תהיה? אין שינה. ואיך תהיה להם השנה? רבנות. למה? אין צביעות! אין דיבור צנוע! אין דיבור אך מתוק! צניעות זה מתיקות! צניעות זה אך זה רכות! צניעות זה אני מלמטה! מלמטה! צניעות זה אני שום דבר! אתה רוצה שנה טובה? אתה כזה קטן? איך תהיה לך שנה טובה? תוסיף את הקטן, קטן, הכי קטן, הכי קטן היות שלי לשנה. יהיה לך גם שנה טובה. מה זה תלוי? צניעות. צניעות. אני בעיניים שלי ראיתי מי שמצניע את עצמה, שומרת, שומרת, שומרת על כל מה שחשוב לה. תצניעי. תעבדי במקום צנוע, תעבדי עם אנשים צנועים. כל דבר בחיים, תחשבי, זה צנוע? זה צנוע? הם צנועים? צנוע? כל צנוע. כי עם ישראל זה עם של צנועים. עם ישראל זה עם של צנועים. כי כל מי שיותר מצניע את עצמו, כך ערכו גדול יותר בהנה אלוקים ואדם. איך אני יודע? כי יהלום אמיתי אף פעם לא יהיה בחלון ראווה. יהלום אמיתי שאישה מורידה אותו בלילה מהצוואר, מהיד, מהגבה, מהאוזן. אתה יודע איפה היא שמה אותו? בכספת. היא לא שמה אותו על המחזיק מפתחות. כי יהלום אמיתי יש לו ערך, מה שיש לו ערך מחביאים אותו. טבעת מפלסטיק לא מרביעים אותה, שירים אותה באוטו, שירים אותה שם איפה שהכוסות, שם איפה שהקפה כבר נהיה לו טעם של חיסון. אתה רוצה להיות יקר בעיניי? אתה רוצה להיות יקר? תצטנע, תצניע את המעשים שלך. תעשה שאתה לא מובלט, תתחבא. אתם יודעים, יש מדרש על גמרא ראש השנה, בארבעה משנים גזר דינו של האדם. ראיתי את זה, זה היה פלא. ראיתי את זה בשבת. הוא אומר, ארבעה משנים גזר דינו של האדם. מה הם? משנה מקום, משנה מה, משנה מה, משנה מזל. ושינוי מעשה, משנה דינו. אומר, דע לך, מה זה משנה מקום, משנה מעשה? עד היום היית במקום, רצת להראות את עצמך, רצת להראות שאתה מיוחד, קל לתפוס אותך. עכשיו, תקטין את עצמך, תהיה מתחת לכולם, תכנס לאיפה שכולם הולכים, באיזה אצטדיון, שב שם, ואל תיכנס עם חולצה זוהרת, שב במקום שכל הדרווישים יושבים אלה שאין להם, ושב בין כולם. ימצאו אותך? לא ימצאו אותך. ראיתם פעם בסרטים שאדם רוצה לברוח מהמשטרה, מה הוא עושה? הוא לוקח כובע, שם על עצמו כובע, מוריד את החולצה, נשאר עם הכפתורים, ומה הוא עושה? הולך עם כל התהלוכה שכולם הולכים, עכשיו שחפשו אותי. קשה למצוא אותו, למה? אומר השם, אתה חייב לי. אתה חייב לי? עשית שטויות, אני צריך מדי כנגד לידה איתך, אני צריך למצוא אותך. שאתה מבליט את עצמך ואתה רוצה להראות שאתה מספר אחד, שאתה לא צנוע, שאתה גאוותן, שאתה מיואר, נמצא אותך, קל למצוא אותך. מה תעשה? תשנה מעשה. מה תהפוך להיות צנוע? בשביל להיות צנוע, מה צריך לעשות? משנה מקום. תהיה דרוויש, תהיה עמך ישראל.
יש איזה עכשיו בחורה, אני לא יודע, צדיקה, לא צדיקה, לא נכנס לזה, לא נכנס לזה, מה להיכנס לזה? היא רצתה להראות שהיא מיוחדת, יותר טובה מכולם. היא תעשה שינוי בעם. היא תדאג שמהיום כל בחורה בת 20 יהיה לבית. אני לא יודע מה היא, מי ומה היא, כמה, מאיפה, למה. אבל היא עשתה רעש, מה זה רעש? מה זה צלצולים? כל ערוץ חדש, אנחנו באים רוח חדשה, אנחנו באים רעשה. ופתאום רואים שיש לזאת מנדטים. אומרים, זאת הייתה עוצמתית, ילדה בת 20, עשתה פה מהפך. והיא שתהיה בריאה כל יום, צרכות בכל מקום. אנחנו נעשה, אנחנו נשנה, אנחנו נדאג, רק אנחנו, והרוח הצעירה, והרוח חדשה. וכל יום, ככה כמה חודשים, מה היא נהייתה? ראו את זה כמה אנשים, אמרו, רגע, בוא ניקח אותה, זאת היא מפחידה, זאת היא מפריעה לנו, נפרק אותה, נוציא לה איזה חוזה פה, נוציא לה איזה הסכם פה, נוציא לה איזה פשקביל פה, נוציא לה פה, נעשה לה איפה אתה פה, פה, לא אני פה, פה, שם פה, שם פה, פה, ונרקח אותה, היא מרקח, שם פה מרקח, שתיים שם אחד, והיא היום החליקה למצב שיש לה שתי בוחרים, היא ואבא שלה. אבל גם אמא שלה, שלושה. רוצה להיות מישהי? לאט. בצורה יפה, בצורה שקטה. בולטת. בום, בום, בום. תראו אותי. אימאלה. אבאלה. אימאלה. אבאלה. איזה שרח אני אמא, מה זה? איך. ככה, איך. זקנים אימאלה ואבאלה. זאת תהיה אימאלה? איזה אימאלה. ובטח אין לה קשר לאבאלה. אנשים אוהבים את זה, איזה וואו. יא טמבל. חוסר צניעות, אין לו אחיזה. דבר שהוא לא צנוע, אין לו אחיזה. מה הדבר הכי נצרך בעולם? זה אוויר. שואל את חולי הקורונה. מיליארדר שוכב בבית חולים היום. לא משנה שם. אין לו חמצן בגוף. אתה יודע מה הדבר הכי נצרך היום? רבי יוסף, אוויר. תן לנשום. אתה יודע מה זה אוויר? לא רואים אותו. תהיה אוויר. אתה תהיה יקר. תהיה אוויר, אוויר. תהיה צנוע. איך קוראים לקדוש ברוך הוא? מה השם של הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא. נכון? כולם מכירים את השם של היהודה. שם השם, השם, אבא. שתבח שמו, בורא עולם, שלום, אלוקים, עדו, נוניוד, נכון? ומה עוד אנחנו קוראים לו? הקדוש, ברוך הוא. אומרים אחד המפרשים, למה נקרא הקדוש ברוך הוא? כשמו קודשה בריחו. למה? כי הקדוש ברוך הוא, למה ברוך הוא? כי קדוש הוא. למה הוא קדוש? כי הוא נסתר. ומי שנסתר הוא קדוש. ומי שקדוש ברוך הוא, הוא ברוך. ככל שאישה תהיה יותר קדושה, איך היא תהיה יותר קדושה? ככל שהיא תהיה יותר צנועה. וככל שאישה תהיה יותר צנועה, ככה היא תהיה יותר קדושה. רחל אמנו הייתה צנועה, קדושה. היא הדוגמנית, מי אומר עליה קדושה? אף אחד. למה היא לא קדושה? כי היא לא צנועה. אבל אם היא הייתה צנועה, היו אומרים קדושה. כי קדושה זה מילה תואמת לצנועה. צנוע זה קדוש. ומי שצנוע וקדוש, אז מי שקדוש,
ברוך הוא, הוא ברוך. כל הברכה נמצאת בו. שנה טובה, שנה טובה, ושתהיה לכולנו שנה טובה. התחזקנו קצת. אז רבי יוסף, רוצה להגיד לך תודה רבה שהזמנת אותי, שדאגת לכל בכל, כמו תמיד, כפרה עליך. אני אוהב אותך, אבא גדולה. מי שעזר לו זה הבחור הזה, מי, מה השם? לידור הצדיק, שגם פעם שעברה, אני חושב, היה איתך ביחד בשיעור הקודם אצל הרב המתוק שם, הספרדי. הרב כן, קודש קודשים, הוא שולח לי כל שבוע במייל את העלון, ואני מתענג, תגיד לו, אמן, אני מתענג כל פעם מחדש. אני גם רוצה שיהיה את ה... גם את הספר של הרב הזה, אתה בעזרת השם בלי נדר, אתה שולח לי את הספר הזה, כדי שנוכל להשתמש בו בשיעורים הבאים, קצת להביא מקורות וקצת תוכחות על כל מה שקורה היום בעולם. אז תשלח לי, בסדר? קהל קדוש, נתיבות, נהניתי אתכם מאוד. היה לי אתכם תענוג גדול, במיוחד שדיברנו על מידה שאני חושב שכולל אני, כל אחד מאיתנו פה צריך לעבוד עליה יותר. במה אני מסתכל? מה אני שומע? מה אני נוגע? לאיפה אני הולך? נכנס לאירוע שאין בו קדושה, אז אתה כבר לא קדוש. ואם זה לא קדוש, אז אין ברכה, אין ברוך הוא. ברוך הוא לא שם, ברוך הוא ברח לי שם. זה לא ברוך הוא, זה ברוך הוא. תדאגו שתהיה איפה שיש קודש, כי ואיפה שיש קודש תזכרו. איפה שיש קודש, יש ברכה. יש ברוך הוא. ואיפה שאין קודש ויש טומאה, אז זה כבר לא ברוך הוא, זה ברוך הוא. זה לברוח. תברחו משם. ברחו משם. תברחו משם. כדי שברוכים תהיו משם. ככה מגלים קודש. ככה מביאים ברכה. מהיסוד שביסודות, מהשורש של השורש של היהדות. שזה הצניעות. איך אמר החזון איש? אני יודע מי יותר יהודי לפי מידת הצניעות שבו. ככל שיותר צנוע, אני יודע כמה גדול הוא בתור יהודי. עת צנועים. זה העת להיות צנוע. תעשה מעשים צנועים, תעשה מעשים קדושים. אתה תראה שתהיה לך שנה מתוקה. תראה שיהיה לך שנה מתוקה. כי אין יותר מתוק מצנוע. אין יותר מתוק מצנוע. אני מודה לכם שכל השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת יצחק בן סוזן ולהבדיל בין המתים לחיים לרפואתו של יעקב בן סימה ולדה קלה שילת בת אורלי. קהל קדוש, מחילה שאין לי פה ספרים יותר לחלק, חילקתי במשך כל החודשיים האחרונים כמעט חודש וחצי. בכל שיעור שלי, עשרות, כמעט 100 ספרים שיכולתי להמיס, חילקתי בכל השיעורים. אז מחילה שאין לי בכלל ספרים לחלק, הקדוש ברוך הוא ייתן ונביא עוד בעזרת השם. אני מאחל לכולכם שנה טובה. אני מאחל לכולכם כתיבה וחתימה טובה. ובעזרת השם יתברך, אני מקווה שכבר ממש בעזרת השם, כבר ככה הבטיחו לי שביום חמישי הזה, אולי בעזרת השם, כבר יהיו לנו ספרים. אז בעזרת השם שיהיו ספרים, מי שירצה לרכוש אותם, אפשר לרכוש במספר 050-90-80-989, את הספר המדהים, המרגש, שחובה שיהיה בכל בית, הילדים והורים, האמא והבן. קהל קדוש, מי שרוצה להזמין שיעור תורה, למיד אחרי חג סוכות, כי עד סוכות היומן בן פורת יוסף, חוץ מתאריך אחד אחרון שנשאר פנוי, אולי גם זה עכשיו נסגר. מי שרוצה לבדוק עד סוכות על תאריך אחד פנוי שנשאר, בבקשה. מי שלא ורוצה להמשיך להגדיל תורה ולהדירה בעוד נושא, בעוד תורה וקדושה, מתוך שמעריך תורה ורוצה לזכות את עם ישראל בתורה, כמו שנאמר, להגדיל תורה ולהדירה, אז מי שרוצה להזמין שיעור כדי שנמשיך להגדיל תורה, מוזמן לעשות את המעשה הכי אהוב אצל השם יתברך. אין מה שיותר אהוב אצלו מתורה וחסד. למה? כי זה החסד הכי גדול לעשות עוד תורה בישראל. כי תורה עושה אותנו יותר טובים, יותר קרובים, יותר צנועים. וצנועים זה קדושים. וקדושים זה חיים טובים. זה מבורכים. כולנו רוצים ברכה.
אז מי שרוצה להזמין שיעור תורה, אפשר להזמין ב-052-977-1033. קהל קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה כולה. אמן. כל אשר תעשו ונעשה, נצליח. רבי יוסף, ספסיבה. רבי חנניה בן הקשיה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך רבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.